מי מאיתנו לא היה רוצה להיכנס לעולם העסקים, להקים סטארט-אפ עם תמיכה של משקיעים אמריקאים, וכל זה עוד לפני שהוא סיים את התיכון. את טליאן, ניב ורון פגשנו לראשונה בסלון ביתה של ניב במושב מרחביה. 3 נערות בנות 17, מעט מבוישות וקצת מפוחדות, אבל גם מאוד שאפתניות. זה התחיל שסתם נסענו למסעדה, כאילו יום רגיל של חופש גדול, אין מה לעשות משעמם. איכשהו הגענו לדבר על אפליקציות, ואז כזה סתם זרקנו שיום אחד כאילו אולי נמציא אפליקציה, סתם בצחוק כזה. וזה כנראה התגלגל למשהו די רציני מהצחוק הזה. ואז התחלנו לעבוד על זה, כאילו לחשוב על רעיונות, ללמוד מה צריך בשביל להקים עסק, וללמוד כאילו מהעולם הזה, מעולם העסקים כזה. מה שהתחיל כפנטזיה של בנות שטיפה השתעממו בחופש הגדול, רקם עור וגידים והפך לאט לאט לאפליקציה בעלת פוטנציאל שהביאה אנשים כמו יוסי ורדי, גורו האינטרנט של ישראל, להתעניין ולהצמיד להן משקיע אמריקאי גדול בתחום בשם ג'ף פולבר, שכבר משקיע בהן סכומי כסף גדולים. אנחנו מקוות כאילו לפתח עוד דברים, לא להישאר כאילו רק עם זה, שזה עוד יותר יתפתח וכל הזמן יתקדם. אנחנו ממש חברה כאילו בסופו של דבר שיהיה לנו גם את האפשרות לפתח עוד דברים ולפתח ממש את החברה ולעשות את הדברים חדשים. עד השקתה לשוק, האפליקציה נשמרת תחת מעטה סודיות כבד. הרבה הן לא מוכנות לגלות, אבל למאותגרי הטכנולוגיה שבינינו הן מסבירות מהי בכלל אפליקציה ולמה היא כל כך פוטנציאלית. אפליקציה זה יישום בסמארטפונים, זה הכל, זה יכול להיות משחק, זה יכול להיות מידע, זה יכול להיות משהו שקשור למוזיקה, GPS, הכל. בעולם יש כרגע 4 מיליארד מחזיקי סמארטפונים. בישראל 5 מיליארד. את חלקכם עלולה להפתיע העובדה שהממציאות הצעירות האלה לא גדלו במרכז קרוב למפעלי ההייטק, אלא דווקא במושבים ובקיבוצים ממש פה בעמק. המשקיע שלנו שהוא בא לבקר אותנו, אז עשינו לו טיול בגלבוע, הראינו לו את העמק, איפה אנחנו גרות. מאוד אהב, זה ממש היה לו מאוד כיף, זה מקום מדהים. זה המקום לשאול, מה חושבים ההורים על כל העניין, ומה בדבר הבגרויות, הצבא והמסלול הרגיל. אתה מכיר את עצמך, אתה רואה, יש לך אינדיקציה, מה הבנות, איך הן מתקדמות, ומה קורה כל שלב, ואתה מבין שמשהו גדול הולך להיות כאן, אין ספק. אנחנו פחות לחוצות מהבגרויות. אני נגיד לא עושה בגרות במתמטיקה, כך שלא תהיה לי בגרות מלאה בינתיים. אני חושב שהנוער שישנו כאן הוא פשוט מדגרה של רעיונות. ואנחנו כמבוגרים נורא מפספסים, כי אנחנו לא נותנים להם את ההזדמנות. אנחנו לא משחררים אותם. הם עולם אחר לגמרי, הפער בינם לבינינו הוא פער עצום.